שלום לכם, עמיתי לחדר המורים. בסרטון זה נלמד כיצד להכין טבלה לישיבות היכרות, טבלה שניתן יהיה להשתמש בה גם בישיבות המעקב בהמשך השנה. ראשית כמובן נפתח מסמך וורד חדש, נוודא שמיושר לימין, נרשום כותרת, ישיבת היכרות כיתה ח' 5 תשע"ד. יש חשיבות רבה לבצע שמירה בשם מיד בתחילת העבודה. שמור בשם. כידוע לכם, משלב זה המחשב מבצע שמירה אוטומטית כל 10 דקות. לכן החשיבות לבצע שמירה מיד בתחילת העבודה. לאחר ששמענו את המסמך, נפעיל את לשונית השפה, נבחר בטבלה, נבחר בהוספת טבלה. נסמן את מספר העמודות הדרוש לנו, בשלב זה 5 עמודות. מספר השורות הוא לא כל כך רלוונטי בשלב זה, אך תמיד תזכרו כמספר התלמידים בשורה אחת נוספת עבור הכותרת. החשוב ביותר שנבחר את התאם אוטומטית לתוכן. משמעות הדבר הזה שהמחשב מתאים את רוחב העמודות לתוכן שאנחנו מזינים בתוכו. השלב הבא, הזנת שמות השדות לשורת הכותרת. מסד, שם התלמיד, תלמידה, שם המחנך, מחנכת, בית ספר מזין והערות. כאן כבר ניתן לראות כיצד רוחב העמודות משתנה בהתאם לתוכן אותו הזנו. מאחר וידוע לנו שהטבלה הזאת תגלוש יותר מעמוד אחד, חשוב לנו שהכותרת תופיע בראש כל עמוד. על כן נבצע את הפעולות הבאות. בלשונית עיצוב שכבר מופיעה כאן, נוודא שליד שורת הכותרת מסומן V. לאחר מכן נסמן את הכותרת, ניגש ללשונית פריסה ונלחץ על האייקון צלמית חזור על שורת הכותרת. רצוי ואף מומלץ להבליט את שורת הכותרת. איך נעשה זאת? שוב, שורת הכותרת מסומנת, ניגש לעיצוב, נבחר הצללה, נבחר את גוון ההצללה. כדאי גם אולי להגדיל את גודל הפונט שיהיה שונה מגודל הטקסט בשאר הטבלה, ושורת הכותרת תחזור כאשר הטבלה תגלוש לעמודים הבאים. בישיבות המעקב שאנחנו הולכים בסיום מחצית ראשונה ומחצית שנייה, אנו נדרשים לשתי עמודות נוספות. אנחנו יכולים להוסיף אותם לטבלאות שהשתמשנו בהן גם בישיבות היכרות. נעמיד את הסמן בעמודה בית ספר מזין, ניגש לפריסה, אוסף משמאל, נוסיף 2 עמודות על ידי 2 לחיצות, והנה אנחנו יכולים להוסיף ציון והתנהגות. כך אנחנו יכולים להשתמש באותה טבלה כאשר שמות התלמידים כבר מופיעים, כמובן לשנות את הערות או כל מה שנדרש. שיהיה בהצלחה.